להגדיל את בזירות התפות ברחבי הארץ. כתבנו לענייני בריאות אלישי הראל ופרטים. הדקות נשמעו במרכז בשפלה בשרון ובשומרון. עובד זר כבן 30 נהרג מפגיעת שברי ייעוץ במושב הדנים בשרון, ואדם נוסף נפצע קל. בזירה נוספת בבית שנפגע מחלקי מסחר בג'לג'וליה, כיסא מגן דוד אדום טיפלו ב5 בני אדם שנפצעו באורח קל. בתל אביב בניין בן 8 קומות נפגע ברסיסים, נזק נגרם במקום, גבר נפצע קל משאיפת עשן. חימושים נפלו גם בזירות נוספות בתל אביב ובכביש בחולון, נגרם נזק אך לא היו נפגעים. מוקדם יותר, בכפר הפלסטיני בית אווה שבדרום הר חברון, 3 נשים פלסטיניות נהרגו מפגיעה ישירה. חיל האוויר תקף מטרות בצפון איראן לראשונה בתחילת המערכה באיראן, כך עדכן דובר צה"ל. התקיפות בוצעו בהכוונת חיל הים ואמן. כתבנו אופק נויברגר מעדכן כי התקיפות כוונו נגד 5 ספינות איראניות. אזעקות נשמעות כעת בקו העימות ביישובים מרגליות ומנרה. כעת, מי שנמצא שם צריך להיכנס למרחבים המוגנים. אישה כבת 40 נפצעה באורח אנוש באירוע ירי בלוד. המשטרה פתחה בחקירת האירוע. הרקע לאירוע פלילי. קטר תגרש דיפלומטים איראניים משטחה בעקבות התקיפות האיראניות